הערב אנחנו מציינים ב-11 מקומות במקביל בארץ את יום הנכבה, שחל בעצם מחר, 15 במאי. זה מאורגן על ידי עמותת זוכרות, פרופיל חדש ובת שלום. שלושת הארגונים חברו יחד בשביל לקיים את ההקרנות האלה ברחוב, להזכיר לנו הישראלים, היהודים, את מה שקרה כאן ב-1948. אנחנו מאמינים שיש חשיבות מאוד גדולה שישראלים, יהודים, ידעו מה קרה כאן ב-48, מה קרה לפלסטינים. הם לא כך סתם נעלמו מכאן, מיותר מ-500 מקומות יישוב, ואנחנו חושבים שאנחנו צריכים קודם כל לדעת מה קרה, ובשלב השני להכיר בעצם באובדן שלהם. אז היא מספרת שבמתחם מלון רמת אביב עמד עד שנת 2003 בית שסבי בנה בסוף המאה ה-19. אבי גדל בבית הזה. עשרות שנים לאחר מכן למדתי הוראה בסמינר הקיבוצים עם מבט אל הבית. ביקרתי בבית לראשונה עם אבי רק אחרי שהסתיים הממשל הצבאי. אבא סיפר לי על הבית, על כל האזור, על הכפר. ביקרנו בבית הקברות וגם במסגד שהיה בסמוך. היום הוא כבר לא קיים, הבית הזה. אחרי 1967 באו קרובים שלנו מירדן לבקר במקום. הם חיו עד 1948 בשייח' מואנס, וזאת הייתה הפעם הראשונה שחזרו לכפרם. זה היה מרגש מאוד, כולם בכו. כששמעתי שעומדים להרוס את הבית, כאב לי מאוד. מאוד כאב לי כשראיתי את ריסוק האבנים. זה כמו חלק מהמשפחה שעבד. חברת אפריקה ישראל שהרסה את הבית כדי לבנות בניינים חדשים, הבטיחו לכתוב מי היה גר שם קודם, אבל הם לא עשו זאת. אני מבקרת לעתים באזור ובמה שנותר מהכפר, בבית הירוק ובבית ברחוב חיים לבנון 45. המטרה העיקרית שלנו היא באמת שאנשים ידעו ויכירו במה שקרה לפלסטינים, וגם שאנחנו כאנשים שחיים כאן, כאזרחי המדינה, נכיר באחריותנו, בחלק שאנחנו אחראים לו במה שקרה לפלסטינים ב-48. יש לנו אחריות גדולה, אולי לא בלעדית, אבל בהחלט אחריות גדולה. ולקיחת אחריות כזאת היא צעד הכרחי לשלום אמיתי בין ישראלים לפלסטינים. לקיחת אחריות אומרת הרבה מאוד דברים. היא אומרת קודם כל שצריך לדעת, וצריך לציין, וצריך למפות מחדש, וצריך לספר סיפור חדש לגמרי על החיים במקום הזה. למשל על העיר הזאת, שיש עדיין הרבה אנשים שחושבים שהיא קמה מהחול או מהים או משהו כזה, ואנחנו יודעים שתל אביב בעצם התפתחה מיפו בכלל, ובמרכז תל אביב עד היום יש שרידים של בתים ערביים של כפרים כמו סומל, ובצפון תל אביב של שייח' מואנס, איפה שאוניברסיטת תל אביב, מקומות בתוך תל אביב שהיו בעצם פלסטינים עד 48.